השבוע בסדר חברתי. מי מפחד ממדינה דמוקרטית משותפת? שפלסטיני אומר לי, דאולתן לי שעבן, חל עדל, אני משתגע. החכים עוד שואלים, איפה הכסף? וכחבר ועדת הכספים, אני שבוי של הסכמים שאני לא מכיר אותם. שלילת רישיון, שביתת רעב של נפגעי חוק הוצאה לפועל. אתה לא יכול להחזיר חוב אם אין לך מקור פרנסה. זה פשוט. מבית הספר לחדר המעצר. על מעצרי ילדים במזרח ירושלים. The age of those children are getting smaller and smaller every time. We have cases of a child who is just only 5 years old. לוקחות את הלילה, מחאת הקהילה הטרנסג'נדרית ביום שבת. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. קרי בא והולך ובא, וליברמן מפרגן ואף מנדב את ואדי ערה לפלסטינים. והנה הניסיון להגיע לפיוס על ידי חלוקת הארץ לשתי מדינות שוב על הפרק. אך יש המבקשים להציב מול הישראלים ומול הפלסטינים מראה המציגה את הפתרון הזה כמהלך שאינו צודק ואינו ישים, שלא יאפשר באמת לקיים כאן חברה דמוקרטית ללא ניצול ונישול. כך הסביר השבוע ההיסטוריון אילן פפה בפני קבוצת פלסטינים אזרחי ישראל בדיון על מודל המדינה הדמוקרטית המשותפת. שפלסטיני אומר לי, דאולתן לי שעבן, חל עדל, אני משתגע. אני מחפש את הבית משוגעים, לפחות להיות שם יום אחד כדי להירגע. איך אתה יכול להגיד, תגיד אין לי ברירה, בסדר. בסדר, תגיד אין לי ברירה, אני חלש. אל תגיד לי שזה צודק, על מה זה צודק? על מה זה מתבסס הצדק? איזה צדק? אל תגיד לי, או שתגיד לי זה פתרון הגיוני. מה הגיוני בזה? זה רק אמצעי של החזק לשלוט בחלש. יכול להיות שאם הייתי גר ברמלה הייתי אומר אני מעדיף את זה על המצב הקיים. לשאלה שנשאלה מהקהל, כיצד ניתן לקדם את פתרון המדינה האחת בקרב הציבור היהודי, השיב פפה. אתה אומר בצדק, איך תשכנע פה את הציבור היהודי? אבל אתה יודע, אני אגיד לך על זה שני דברים. אחד, האפרטהייד בדרום אפריקה נפל, כש-98% מהלבנים עדיין האמינו שאפרטהייד זה דבר טוב. המצב פה לא ישתנה כי כל היהודים ישנו את הדעה שלהם. לא. מישהו צריך לשלם פה מחיר כדי לשנות את הדעה שלו. אתה חושב שבדרום אפריקה האנשים, בדרום אפריקה, היו גם כן ליברלים ציונים, ליברלים של אפרטהייד. היו ליברלים של אפרטהייד, אמרו, תשמעו, קצת נשנה, לא הכל נשנה. ומנדלה אמר להם, לא, אדם אחד, כל אחד. עכשיו, מה קרה בינתיים? התחיל חרם על דרום אפריקה. התחילו סנקציות על דרום אפריקה. אנשים, חוץ ממדינת ישראל, אף אחד לא שכר עם דרום אפריקה. האנשים לא רצו לשמוע זמרים מדרום אפריקה, לא רצו לקבל קבוצות ספורט מדרום אפריקה. הם לא שינו את הדעה שלהם כי יום אחד מישהו אמר להם, יש פה איזה מרצה טוב, אילן פפה, הוא יסביר לכם למה זה לא בסדר. לא, בוודאי שאני לא נאיבי. השיחה הסתיימה עם מסר אופטימי. אנחנו מקווים שאנחנו באיזו תקופה אחרת בהיסטוריה, שפוליטיקאים הם לא האנשים היחידים שקובעים את העתיד שלנו. שאנשי צבא זה לא אנשים היחידים שקובעים את העתיד שלנו. שאנחנו לא לגמרי פסיבים. שיש לנו כוח, כג'מהיר, כאנשים. שיש לנו כוח לשנות מציאות. לא הכל יכול להיקבע מלמעלה לגבינו. ניתן לצפות בהרצאה מלאה באתר הטלוויזיה החברתית. הח"כים לא מפסיקים לשאול איפה הכסף. השבוע התכנסה שדולת הצדק החברתי בראשות חברת הכנסת סתיו שפיר, לכנס בנושא שקיפות התקציב בעקבות הגילויים האחרונים על סעיפי תקציב חסויים, קיומן של רזרבות בתקציב והעברות בין סעיפים באישון ליל. הדיפולט הוא שמידע אמור להיות נגיש, חשוף, ברור, שאין דבר שאנחנו לא יכולים ללמוד ואין שום ידע שאנחנו לא יכולים לצרוך, בחינם ובצורה כמה שיותר זמינה. זו זכות יסוד. ובעוד הדור שלנו חי בשנות ה-2000,
לעתים זה מרגיש כאילו הממשלה עדיין מתנהלת אי שם בשנות ה-60 של המאה הקודמת. אני יודע, שלא אומרים לי את כל האמת. וכחבר ועדת הכספים אני שבוי של הסכמים שאני לא מכיר אותם. הח"כים שנחו במושב הציפו גם בעיה מבנית באופן ניהול תקציב מדינת ישראל בידי הפקידים והסרת האחריות של השרים. פה תפקיד של ראש ממשלה ושר אוצר לעשות מהפך מבחינת איך בונים תקציב, מה האחריות של השר, שר יש לו תקציב, ואני חושב שפקיד אחראי על מסגרת התקציב, אבל לא על המיקרו-מנג'מנט. הדבר השני זה השקיפות. ניהלתי הרבה בחיים שלי, והמימות זה כלי אדיר. והחברים שיושבים כאן יודעים, כי לעתים שאתה חושף כל דבר, לפעמים אתה רוצה לשמור שאתה מנהל רזרבות, כי אתה לא סומך שכל דבר שאתה חושף אותו, אז פתאום מישהו ינסה לחטוף אותו. מה שקרה אבל, שהמימות הזאת הפכה להיות כל כך גדולה, שבעצם באמת הציבור לא מבין. ובגלל התקופה החדשה של נגישות ושל מעורבות בציבור, יש פה הזדמנות לשנות את כללי המשחק. אז מה עושים עם זה, אתם שואלים? שדולת הצדק החברתי כבר הגישה בשבועות האחרונים עתירה בנושא העברות בין סעיפים ללא שקיפות, ושוב המחוקק, בצער לו, פונה נואשות לערכאות העליונות. ומאלה שמחלקים את הכסף לאלו שגובים אותו. שני שופטי רעב הקימו מעל מחאה מול הכנסת נגד חוק הוצאה לפועל המורה לשלול רישיון נהיגה לחייבים. לדברי השופטים, לבד מביקורי הזדהות של הח"כים דוב חנין ועפו אגבריה, הם זכו רק להתעמרותם של מאבטחי משמר הכנסת. אני שובט פה רעב מאז יום ראשון, בגלל שקיים סעיף בחוק ההוצאה לפועל שנקרא 66א. הסעיף הזה מאשר להוצאה לפועל להקף חידוש רישיון נהיגה, להגביל אותו ואף לשלול אותו. לאנשים שחייבים כסף בהוצאה לפועל, מציינים במפורש שזה כאמצעי לחץ על החייב לתשלום חובותיו. באופן מעשי, אם אתה נהג מקצועי, ברגע ששללו לך את הרישיון, אז באופן מצחיק, אין לך גם כסף להחזיר את החובות, וזה נהיה מין מעגל כזה. אתה לא יכול לקבל את הרישיון כי יש לך חוב, אתה לא יכול לשלב את החוב כי אין לך רישיון. על אף מחאת שופטי הרעב, ההצעה לביטול שלילת הרישיון לחייבים נפלה אתמול בקריאתה הטרומית בכנסת. 29 ח"כים הצביעו בעד, 48 נגד ואחד נמנע. אתה לא יכול להחזיר חוב אם אין לך מקור פרנסה. זה פשוט. אז או להקשות עליי, או לנסות ולעזור לי, ולהילל כמובן, להחזיר את החובות שלנו, להכיל את הילדים שלנו, לפרנס, לקלקל את הבא. כמה ילדים יש לך? לי יש 8 ילדים. אני רוצה לעבוד, אני לא רוצה את הקצבה. אני רוצה לעבוד, אני רוצה לפרנס. שוללים ממני את האפשרות הזו. הכי פשוטה. חבר הכנסת עפו אגבריה מסר לטלוויזיה החברתית כי הוא לא מופתע מהאטימות של ממשלת ישראל נגד האוכלוסיות המוחלשות, ויפעל לקדם את ההצעה בכל המישורים הפרלמנטריים שעומדים לרשותו. כמו כן, הוא פונה לציבור לקחת חלק במאבק. ולא נושא אחר, זה לא חדש שהשליטה הישראלית בשטחים גובה מחיר גם מילדים ולא רק מהמבוגרים. ילדים בגיל 6 או 10 נשלפים ממיטותיהם או מדרכם לבית הספר לצורך חקירה או מסירת עדות. על מעצר ילדים פלסטינים תושבי ישראל בכתבה הבאה. פעם מחדש חוזרות ועולות התמונות האלו. ילדים הנשלפים מביתם, משגרת הילדות, אל חדרי החקירות. אבא תשבי להתקול כנעמרי 13 שנים, אני טולע על המדרסה. אני טעלי כבר מסתרגים כמו, אני טרבי דור מוברח. אני די כמר תחלו לי, קודרו על צועפי, סלח נעייני, כסני זמזמיות. תחיית, אחדוני, דרבוני. דרבוני, אחדוני, אגרף ארבע בדון אי תחי. ולא אישי. יאחדוני, יטרובוני וירג'וני. זו המציאות של אלפי ילדים פלסטינים במזרח ירושלים, שלא יודעים האם יחזרו הביתה בשלום לאחר משחק עם חבריהם בשכונה. ב-1
בשנה החולפת נעצרו 350 ילדים רק בסילואן. The age of those children are getting smaller and smaller every time. We have cases of a child who is just only 5 years old. אז איך ייתכן שלמרות חוק הנוער שעבר בכנסת לפני מספר שנים, הילדים עדיין חשופים להליכי חקירה אלימים? קיימת אפליה לגבי הפעלת חוק הנוער וחוק המעצרים לגבי קטינים ממזרח ירושלים. איזה דחיפות יש במעצר ילד בן 13 בשעה 5 בבוקר? רוב הילדים נעצרים בשעות הלילה, בטענה שזו הדרך היחידה של המשטרה להגן על השוטרים. לצערנו הרב, השופטים לרוב מסתפקים באישורים פורמליים שמוצגים להם על ידי המשטרה, שיש בהם כדי לפתור אותם מהחובה שהחוק מטיל עליהם. אם קטין לא נתפס בשעת מעשה וחושבים שהוא אולי הוא עד לאיזה מעשים אחרים, אז הדרך הרגילה זה קודם כל לשלוח לו הזמנה. אז אני יודעת גם את הטיעון הנגדי שמושמע שהדואר לא עובד שם. אז אני חושבת שזה תפקידה של מדינת ישראל לדאוג שיהיה שם גם דואר. אם חתום לג'י בדוני, לא דרבוני, עבדתני, סטרוג'ה. רוב רובם של הילדים מדווחים על אלימות שהופעלה כלפיהם במהלך המעצר. 80% of them recorded getting physical abused, psychological abused and verbal abused. היו לי מקרים של ילדים שהובאו לתחנה וכשביקרתי אותם נדהמתי לגלות סמני אלימות קשים על הגוף שלהם. אני ראיתי מקרים שילדים ממש עושים את אצרכם במכנסיים מרוב פחד. ונציג המשטרה עומד זקוף בבית משפט ואומר, פשוט זה לא נכון. זה מצבים שאני כעורך דין, אני מרגיש קצת חסר אונים מול המערכת הזאת. כיצד משפיע המצב הזה על הילדים וההורים? במרכז וואדי חילווה בסילואן, מנסות העובדות לסייע לילדים ולמשפחות. Some of them need a medical follow-up after being released. They are having problem, bedwetting, problem, nightmares, insomnia, anxiety. All of them, they have a negative thing according to their performance in schools. It affects the parents more than the child themselves because they can't do anything to protect their own child. And the child is expecting from his parents to be the power that protects him of everything. دائما مش هيك كانوا دائما يضربوا قنابل غاز على المدرسه يشردون المدارس كانوا يعتقلونا احنا يعتقلوا اطفال احنا طالعين على المدارس على الجبل هنا تحت المدرسه كانوا دائما يعتقلونا يتربصونا يسوون لنا شر يعني Most of the children are being arrested either they are going to their schools or coming back from their schools so the way to their schools why those jeeps are following them למעשה רוב העיכובים הללו נעשים כדי להפחיד את הילדים הללו או כדי לגרום להם לשתף פעולה they are creating their own enemies by this policy really על רקע המסע ומתן בין הישראלים לפלסטינים מועלית שוב ושוב בצד הישראלי הטענה שאין תרבות וחינוך לשלום אצל הפלסטינים, ולכן אין עם מי לדבר. אנחנו שואלים האם הילדים הללו לומדים את השנאה בבתי הספר של הרשות, או במרתפי החקירות של מגרש הרוסים. ואם היה דואר במזרח ירושלים, לא היו מעצרי ילדים? במהלך הכנת הכתבה, ביקשנו לראיין את ראשת הוועדה לזכויות הילד בכנסת, חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס, ונציג מהמועצה הלאומית לשלום הילד בראשות יצחק קדמן. שניהם סירבו להתראיין לכתבה, למרות שילדי מזרח ירושלים הם תושבי ישראל שאמורים ליהנות מהגנה ככל הילדים. ולפני סיום, בשבוע שחלף התרחשה תקיפה כלפי אישה טרנסג'נדרית בדרום תל אביב. התקיפה סוקרה באתרי החדשות לא פעם באופן סטריאוטיפי ופוגע. וואלה, הותקף גבר שלבש בגדי נשים. בהארץ כונתה הנתקפת כטרנסג'נדר שהותקף הלילה, ושהאדם שהותקף נפגע קל. לישראל היום ולוויינט היה חשוב להדגיש כי האישה עסקה בזנות בערב התקיפה, פרט שחשיבותו ביחס לעניין סיקור התקיפה לא רלוונטי ויש בו כדי לפגוע. צורמת במיוחד הייתה טענת התוקפים, כי מדובר במעשה קונדס שהובא ללא ביקורת.
ביום שבת התקיים בתל אביב צעדת מחאה טרנסית שתצא מכיכר המושבות לרחוב רוטשילד בדרישה להחזיר את הביטחון והכבוד לקהילה הטרנסג'נדרית ולמצות את הדין עם התוקפים. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.